Many babies in my community need diapers and food. תגיד לי רק בעצם שהם לא מבינים. דונציוני פר פיקולי במביני, דיצה רימנרי קודה סורים זו. הרבה ילדים זקוקים לעזרה, לטיטולים. גנטי במביני אנו ביזוניו די במפרס, לא? משפחות עניות, זה בכל קבוצה תעשו. לוי פרלה פר פמיליה פוברי, לא? פוברי ללה רליזיוני אברהיקה.